ביקש יעקב לשב בשלווה. איי איי איי, מה רע לקדוש ברוך הוא שיעקב יהיה לו שלווה? מה אכפת לקדוש ברוך הוא שיעקב יני? הרי הקדוש ברוך הוא טוב, והשעשוע והתענוג שלו זה להיטיב לעם יהודי, בטח לצדיקים. אז הוא אומר, בעל שם טוב הקדוש, יעקב היה צריך להיות בשלווה. השם רצה שיהיה לו שלווה, אבל קפץ עליו רוגזו של יוסף. הוא נפל, הוא נכשל. נפל עליו רוגז. נפל עליו מריות, עצבות. אז הוא איבד את השלווה. אני רציתי שיהיה לך שלווה, אומר השם. אם היה מתאמץ להיות שמח כמו שיוסף שמח בצרה שלו, היה מתאמץ להודות לשם. אומר רבי יעקב מפולנה, ביקש יעקב לשם בשלווה, קפץ עליו רוגזו של יוסף, ואומר, קפץ עליו רוגזו של יוסף, כאילו היה מקבל את המאורע של יוסף לטובה. כמו שקיבל יוסף עצמו עניין זה לטובה, כמו שכתוב, ואתה אל תעצבו כי למחיה של אחני אלוהים. אם יעקב אבינו היה מצליח להיות כמו יוסף, גדול כוחי מכוחו מכוחי, רב עוד ביוסף בני חי, הוא עבר אותי, הוא עבר אותי, אומר יעקב אבינו. אם יעקב אבינו היה מקבל את זה לטובה, ויודע שכל מה שעושה השם לטובה עושה, אז אומר רבי יעקב מפולנה, אז היה מקוים בו למען יתב לך בעולם הזה כמו יוסף. הרי יש שתי גמרות, אומר רבי השם טוב. גמרה אחת מספרת שאלישע בן אבויה נהיה כופר, איך הוא נהיה כופר? הגמרא אומרת, בחולי נורא ילד אחד שהאבא שלו אומר לו, לך תעבי גוזלות מהבירה, תעלה לגג תביא לי יונים, נעשה שילוח הקן. זה שילוח הקן למצוות כיבוד אבים, זה שתי מצוות שיש עליהם מתן שכרם בעולם הזה, למען יתב לך, למען יאריכון ימיך. שתי המצוות היחידות בתורה שיש עליהם אריכות ימים, מצוות שילוח הקן, מצוות כיבוד אבים. ועלה אותו ילד לבירה בצוות אביו, ושלח את הקן, וחזרתו נפל באמת. ואמר אלישע בן אבויה, היכן אריכות ימיו של זה? איפה? שתי מצוות בתורה שעליהם אריכות ימים הוא קיים, עכשיו שתיהם בבת אחת הוא קיים. גם עשה כיבוד אב ואם, וגם שלח את שילוח הקן. אז איך שבחזרתו נפל באמת? והגמרא אומרת, אלמלא דרשי אלישע בן אבויה להיקרא כבר בירתי, לא אבי חטא. אם היה דורש את זה כמו שהנכד שלו דורש, מה הנכד שלו דרש? למה אני תבלך לעולם שכולו טוב? כשהקדוש ברוך הוא הבטיח יהיה לך אריכות ימים, תקבל לעולם הבא. השואל רבי יעקב מפולנה, אבל כתוב בפירוש בגמרא בקידושין, כל העושה מצווה אחת מטיבים לו, מעריכים את ימיו ונוחל את הארץ. ואומר רש"י והרשב"ם, מטיבים לו בעולם הזה ונוחל את הארץ בעולם הבא. אז איך אתה אומר לי שזה למען יתב לך עולם שכולו טוב לעולם הבא? בפירוש כתוב מצוות שהשם נותן את השכר בעולם הזה. אז אומר הבעל שם טוב, מי מקבל את השכר מצוות בעולם הזה? לעולם שכולו טוב, מי שאומר הכל טוב. מי שאומר הכל טוב, מקבל את השכר המצוות גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. אבל מי שמתמרמר, כמו שיעקב אבינו הצדיק נפל. יעקב אבינו חקוק בכיסא הכבוד, נפל בעצבות. עצבות 22 שנה, השם לא רוצה לדבר איתו. אתם יודעים מה זה שצדיק לוקחים אותו שכינה? צדיק לוקחים אותו שכינה, אתם יודעים מה זה לקחת שכינה לבן אדם? זה כמו לקחת בן אדם מהבית של לזרוק אותו בתוך פח זבל. יעקב אבינו הפסיד את השכינה בעצבות. אז הוא אומר, בעל שם טוב, אם יעקב אבינו היה אומר לטובתי זה, כמו שיוסף אמר לטובתי. שיוסף הצדיק היה שמח במצב שלו. כמו שכתוב, וישם את יוסף, האיש מצליח. גבר כבוד, אומר המדרש, אדם מרקד, מצליח מלשון צולח את הירדן, בזריזות, בקפיצות. אם יעקב היה מצליח להיות כמו יוסף, אז הוא היה נוחל שלווה גם בעולם הזה.
לכן יוסף היה מתאמץ הכל לא לאבד את השמחה שלו, כמו שכתוב, ויהי השם את יוסף. ויהי זה לשון צער. מה זה ויהי השם את יוסף? אז אומר הבעל שם טוב הקדוש, מה הפירוש ויהי השם את יוסף? אומר, יוסף הצדיק בא לו הרבה הרבה צער. למה בא לו צער? אומר הרב, ויוסף הצדיק עשה כל שביכולתו כדי לא ליפול בצער. אומר הרב הקדוש ככה, אומר הרב שיוסף הצדיק, כן, יוסף הצדיק אומר ככה, בעשם טוב הקדוש, ויהי השם את יוסף, פירוש צער גדול היה ליוסף, בא לו צער גדול, ואף על פי כן עשה עצות בנפשו להרחיק מליבו כל עצבות. יודעים מה זה צער להיות בלי אבא הצדיק? תראה לך את השמה של בבא סאלי, בבא סאלי אוהב אותך, אוהב אותך יותר מכולם, פתאום לוקחים אותך ממנו, איזה צער נהיה לך, איזה צער נהיה לך. יוסף היה לו צער, ואף על פי כן עשה עצות בנפשו להרחיק מליבו כל העצבות, שהיא המניעה הגדולה שבכל המניעות. אם נופל העצבות, זה המחסום הכי גדול שלך מאלוהים, מחסום הכי גדול. השם רוצה לעזור לך, לא יכול לעזור לך, למה אתה עצוב? השם לא יכול לעזור לך, הוא רוצה לעזור לך, הוא לא יכול. כי היות האדם שר וזועף היא המניעה הגדולה ביותר מהאלוקות, ולכן יוסף השיח דעתו מדאגתו וצערו וצרתו ביותו מרוחק מבית אביו, והיה בשמחה תמיד כדי שיכול לעבוד את השם, והיה אוכל ושותה ומסלסל בשערו, הכל כדי שיהיה שמח וטוב לב מרוב כל. היה עושה עצמו כל מיני דברים, מתייפה, אוכל, שותה. למה? לא ליפול בעצבות, לא ליפול במרמור. עשה לעצמו כל מיני טכניקות, טכניקות, לא ליפול בעצבות. לכן כתוב, ויהי השם את יוסף. מה זה ויהי? ויהי לשון צער? בא לו צער. הצער לא פסח מעליו, הוא לא מפלסטיק. אחים שלו מכרו אותו בשביל נעליים. רק לחשוב על זה, איזה צער בא לך בחיים. לא יכולו לדברו לשלום. אף אחד לא אומר לו בוקר טוב, תראה לך, אתה נכנס לבית, לא אשתך, לא ילדים, אף אחד לא אומר לך בוקר טוב. אתה אומר בוקר טוב, אף אחד לא עונה לך. אתה הולך, אף אחד לא אומר לך שלום. איך תרגיש? איזה צער יהיה לך? מה אתם לא אומרים שלום? מה עשיתי לכם רע? לא יכלו לדברו לשלום. שלום לא אומרים לו. בא לו צער ללב, אבל מה הוא עשה? הלחם בזה, גירש את הצער. התחיל לבש יפה, סלסל בשערו, שמח את עצמו מה שיכול. מה זה מסלסל בשערו? הוא מתייפה. מה אני יכול לעשות? שמח את עצמי, אני אעשה. הרמב״ם אומר, לך לגנות, לפרדסים, תשמע מוזיקה. רבי נחמן אומר, תעשה מילי דשטותה, תעשה דברים של שטויות, אני יודע מה, תלך את הפסרים, העיקר תצא מהעצבות שלך. תעשה מה שאתה יכול בעולם. אל תישאר בעצבות. כי אם תישאר בעצבות, זה המניעה הגדולה מהאלוקות. אין קליפה יותר קשה ממנה. אין משהו יותר שמפריד אותך מהשם. ולכן אומר הבעל שם טוב, וישם את יוסף, פירוץ צער גדול היה ליוסף. הגלות השכינה שהייתה עמו במצרים. ועל זה שהיה לו על פרידתו מבית אביו. ובכל זאת ואיש מצליח. ופירש המדרש גבר כפוז, שהיה בשמחה וטוב לב לעבודת השם, והגם שהיה בצער, וזה ויהי, הגם שהיה בצער בשון ויהי, אף על פי כן איש מצליח. כפירוש המדרש היה גבר כפוז, שהיה שמח ורוקד בחיפזון ובמהירות. על כן היה תמיד בשמחה, וטוב לבב לעבודת השם. ובזה המתיק את הצער מהשכינה, והמשיך את כל הצרות על העקום. וזהו שנאמר, והיא בבית אדונה במצרי. רצה לומר, שהמשיך כל הדאגות והצער על בית אדונה במצרי. השתבח שם משה. והיא השם את יוסף, והיא מצליח, והיא בבית אדונה. מה זה והיא בבית אדונה? עוד והיא צער. על מי בא הצער? עבר מיוסף לאדונה במצרי.
הוא נהיה מדוכדך, אדון אף המצוי, הוא נהיה ממורמר, הוא נהיה זה. למה? כי אתה ברחת מהקליפה של הצער. אתה ברחת ממנה. אז ביקש יעקב לשם בשלווה. יעקב היה צריך לקבל שלווה. אבל רק מי שאומר לעולם שכולו טוב, הכל טוב, הכל טוב, אז הוא יקבל את השלווה בעולם הזה. אם הוא היה מצליח להיות כמו יוסף, לגרש את העצבות, להכניס לעצמו שמחה, זה היה זוכה גם לשלווה. וגם היה זוכה לבוא למצרים משמחה. לכן כל החנוכה הזה, אומר הזוהר הקדוש, בא למד לנו דבר אחד. הזוהר אומר, כשאדם היה רואה את המזבח ואת המנורה, היה מתמלא חדוותה. המנורה הקדושה ואת המקדש הייתה מביאה שמחה. שמן וקטורת ישמח לב, ומת תקרעהו מעצות נפש. השמן היה משמח את הלב. היו רואים את הנורות של המנורה, היינו שמחים. משם מדוכדך, ומתוך בית המקדש תקע על המנורה. היה נהיה שמח. עובר לו כל העצבויות. כל הדאגות היו עוברים לו, כך כתוב בזוהר הקדוש. כל המטרה של חג החנוכה זה שנהיה חושך, תסתכל על האור של השם ותשמח, תרקוד, עכשיו תרקוד. כי השם בחושך, השם אור לי, השם יעשה לי אור בחושך הזה. זה כל המהות של החנוכה, הפכת מספדי למחול, אני רוצה לרקוד. תצער אני עשו לנו מחול. בא אלן בכי לבוקר, רינה, יצא שמוח. זה כל המהות של חג החנוכה, איזה לכם. לכן כל המועדים התבטלו, חנוכה לא התבטל. כי חנוכה זה השמחה, זה התודה לשם. קבעו אותם להתודה, זה התודה, התודה, על מה תודה? על מה שאני חושב שהוא לא טוב. תודה, תודה לשם. תודה השם. לכן צריך האדם לדעת שעיקר בריאת העולם, מרבי נחמן מברסלב הקדוש, עיקר בריאת העולם להפך יגון לשמחה. אדם קם בבוקר, קם בנץ, למד לפני הנץ, התפלל בנץ, נתן צדקה, לא בשביל זה בראתי את העולם. הלך ללמוד תורה חצי יום בכולל, לא בשביל זה בראתי את העולם. חזר לבית, פעם מנחה ערבית, לא בשביל זה בראתי את העולם. הגיע שבת, שמר שבת, איזה סלטים, איזה... לא בשביל השבת בראתי את העולם. אז שמה בראת את העולם, השם? שיבוא לך איזה דקה עצמך, הפוכה להיות שמחה. שהבן שלך נזב בך, התחצף אליך. אתה נכנס לך עצמות ככה, הבן שלך מתנהג, אתה שמחה לעולם ולמעולמים, אתה עשית לי רק טוב, הפכת את זה לשמחה. רק כשאמי שחזר להחזיר לך את הלוואה, לא יחזיר לך. בדקה העצובה הזאת הפכת אותה לשמחה, רק בשביל זה בראתי את העולם. עיקר בריאת העולם היה להפך יגון לשמחה, בחינה תשמח אדוני במעשיו. ובזה גורם שעשועים גדולים לקדוש ברוך הוא. שעשועים גדולים לקדוש ברוך הוא. אתה עושה שמחה כזאת לקדוש ברוך הוא. שבא לך יגון ואתה הופך אותו לשמחה. מען מן נכון דידע למהפך מרורה למתוקה וחשוכה לנורה, אומר הזוהר. מי יודע, מי יודע מבני ישראל, הפך את המר למתוק. עבר לידך מישהו, חבר שלך, לא אומר לך שלום, עושה לך פרצופים. למה הוא לא אומר לי שלום? לך עצבות, למה הוא לא, מה עשיתי לו רע, עשיתי לו רק טוב, למה הוא לא אומר לי שלום? את הרגע הרמר הזה, אתה אומר השם, לטובתי הוא לא אומר לי שלום. לטובתי. לבדות עם איזה צרה אחרת. אתה מהפך את זה לשמחה, אתה לא נופל בעצבות. בשביל הדקה הזאת בראתי את העולם. תבינו, לא בראתי את העולם לתפילין, לא לשבת, לא לפסח, לא למצות. למה בראתי את העולם?
להפך יגון לשמחה. למה? להאמין שהקדוש ברוך טוב. הטוב הטוב הטוב, כי לא חלו רחמך, רחם רחם, גילו דמו חסדך. עולה, עולה, כי מאוד כבר, הטוב הטוב, כי לא חלו רחמך, מרחם רחם. כי לא תמו חסדך, כי מעולם, כי מעולם, כי מעולם, כי הבין. פסתי יהודי השבוע, אמר לי הרב, ישבתי עם החותן של הבן שלי, הבן שלו צריך להתחתן. סגרנו 100,000 שקל, כל אחד נותן לחתונה. נחכה. עבר שבוע, נו מה עם ה-30? לא אמרתי שאני אביא. הוא אומר לי, הרב, אני איך פוצץ את החתונה? אני לא רוצה חתונה איתו, לא יודע. אתה יודע למה השם ברא את העולם? לא שהבן שלך יתחתן. לא שאתה תשמח, לא שהדקה הזאת שבאה לך מישהו מרמה אותו. מה אמרתי? אני לא נותן מה, נותן רק 70. דיברנו, ישבתי אצלך בבית, מה אני? אתה עושה אותי, כן, לא אמרתי. ועל הדקה הזאת שעושה חצר, אתה אומר, השם, איך אתה טוב. במקום שיערס החתונה, יש שם איזה מריבה בין החתן לחתונה. במקום שיהיה פדיחה בחתונה. אמרת לפני החתונה, ייתך את הצער. לית כתובה דלית בתיגרה, הגמרא אומרת, אין חתונה שאין שם מריבה. נעשה את המריבה על ה-30,000 שקל, יאללה, תעביר אותה. תספוק את ה-30,000. תגיד לך, תודה השם, זה סטובתי, איך אני שמח השם. איך אני שמח שלא נותן את ה-30,000 האלה. רק בשביל הדקה הזאת בראתי את העולם, אומר השם. השתבע שמו והתעלי השם. רק, אה? כן, אז מה? מה עשה יעקב לבן הערבי? תגנוב אותי עשרות מונים, שקן, ולא מדבר. זה בשביל הדקה הזאת ברא השם את העולם, רק בשביל הדקה הזאת, ידעו לכם. לא בראתי שתשב תלמד תורה, לא בראתי שתכתוב ספרים, לא בראתי שתשב תעמיד תלמידים, לא בשביל זה ברא העולם. זה הכל אמצעים. זה הכל גלגלי עזר. למה בראתי את העולם? שיבוא לך דקה של עצב ותהיה אמונה בשם, תאמין בשם. ולכן אומר הזוהר הקדוש, עיקר מלחמתו של דוד המלך בסתרה אחר בקליפות, היה לשבר את העצבות. ולכן נקרא בדחנה דמלכה. למה דוד? דוד המלך היה משמח את השם, רק השם היה מסתכל עליו והיה צוחק. למה? כל העצבות שהייתי מביא לו, הוא היה שר לי, רוקד לי. אבשלום בנו רודף אחריו מזמור לדוד ובוכו מפני אבשלום בנו. מלאש אומר, מה אני מביא לו עצבות? הוא הופך את זה לשמחה. כל הזמן שמח. לשבר את העצבות. זה בא דוד המלך לעולם. זה בא דוד, זה משיח בן דוד. מי רוצה משיח בן דוד? תשבר את העצבות שלך. אין עצבות. תהיה איזה גאולה תהיה לך. אין עצבות. לא נופל מהעצבות השם. שבר את העצבות. יעקב אבינו! יעקב אבינו! איי, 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 איי. למה אתה אומר יעקב נסתרה דרכי מהשם? 36 שנה ירד לו מהחיים מסכן. 36 שנה ירד לו, למה הוא אמר? למה הוא אמר? מעט ורעים הם ימי שני חיים. רע לי בחיים, הוא אמר. היה לי רע בחיים, הוא אמר. היה לך רע בחיים, אומר לו השם. מי הציל אותך מעשיו? מי הציל אותך מלבן? מי הציל אותך מדינה משכם? מי הציל לך את יוסף? אתה לך להיות מלך לבן שלך? מי? אתה מרע לך בחיים עליו? כל מילה ירד לו שנה בחיים, 36 שנה בחיים ירדו לו. 33 שנה, 147 שנה הוא חי, צריך להיות 170 שנה יצריך להיות.
30 שקול שכל מילה שנה, כל מילה שנה. כל מילה שנה ירד לו. שמרחם, תראו מה זה רבותיי. לכן, יוסף הצדיק, בית יוסף לאהבה. יוסף זה הלאהבה, תדעו לכם. הלאהבה הזה. דלקו בהם ואכלו אותם. רק יוסף הצדיק תמיד היה שמח. יוסף היה במצרים. הוא יוסף בבית האסורים. הוא יוסף בבית המלכות. הוא יוסף בבית אביו. אותו שמחת חיים. איך היה מלך? אותו שמחת חיים היה לו שהוא ניקה שירותים בבית זוהר. איך יכול להיות? כך אמרו חז"ל, הוא יוסף בבית האסורים, הוא יוסף בבית המלכות. אותו יוסף. יוסף אדוני עליכם, עליכם ועליכם, ברוכים אתם להשם, עושה שמיים וארץ, השמיים, שמיים לאדוני, והארץ נתן לבני אדם, לא המתים יהללויה, ולא כל יורדי דומה, ואנחנו נברך יא, מעתה ועד עולם, הללויה. תמיד, תמיד, נברך יא, מעתה, עד סוף העולם, רק נברך אותו. רק נברך אותו. ככה אמרנו הבוקר, לא? ואנחנו נברך יא, מעתה ועד עולם, הללויה. לא נתלונן. הוא נגיד רע לנו, הכל טוב לנו השם, איך אתה טוב השם? איך אתה טוב איתנו השם? רבי לוי יצחק ברדיצ'ב, בעל קדושת הלוי, כותב המוציא לך מים מצור החלמיש. אבכי גם אבכי אבכי עצומיים חלמיש, אני אהפוך לך סלע, סלע קשה רך. איך? אומר רבי לוי יצחק, כשיתנהג האדם בכל דבר שמביא עליו הבורא יתברך בנחת ובשמחה. מה שמביא? נחת, שמחה. בת שלו הביאה חתן שהוא לא, מה, לא צדיק, לא ירד שמיים, לא... נחת, שמחה. לא רב איתה, מה את עושה? מה... נחת, בונו של עולם, מה שאתה מביא אני מקבל. בן שלו הביא קלה, מה זה, לא אוהב אותה, לא, יש לה מחלת הנפילה, יש לה אפילפסיה, זה מה, אתה אוהב אותה? כן, אני גם אוהב אותה, זהו זה, נגמר. נותן לו עצה, לא רוצה לשמוע, הכל בנחת ובשמחה. אומר רבי לוי יצחק ברדיצ'ו, ושיתנהג בכל דבר שמביא עליו הבורא ויקבל ממנו בנחת ובשמחה. על דרך שאמרו, בכל מאודיך, הווה מודה לו בכל מידה ומידה שהוא מודה לך, הווה מודה לו מאוד מאוד. מה הוא מביא לך? תגיד תודה השם, תודה השם. ויאמר כל דעביד רחמנא לטעמיו. ויאמין שיש בזה טובה גדולה, כי מאיתו לא תצא הרעות. יאמין. יש בזה טובה גדולה. יש איזה אחד אצלנו, הבת שלו הביאה לו מישהו מבית סוהר, התחתנה איתו. מה זה רב איתה שלא תתחתן איתו? הביא אותי, הביא את הרבנים. היום הוא נהיה חולה, היחידי שמטפל פה זה זה שהיה בבית סוהר, כל הבנים שלו מסתכלים עליו. היחידי שמטפל פה זה זה שישב בבית סוהר, בא עוזר לו, מטפל בו, לוקח אותו לרופאים, לוקח אותו לזה. השתבח שמו השם, איזה אלוה טוב. אני גם הלכתי לדבר איתה. אמר לי, הרב, בוא דבר איתה, חמתי עליו, בכה לי, בכה לי. טוב, נדבר איתה, תשמעי, זה מבית סוהר, את בת יעקב, מה את לוקחת מבית סוהר, את בת יעקב, מה ליעקב ולבית סוהר, מה? הרב, אני אוהבת אותו. יש לו לב זהב. הוא לא בא לחתונה אבא, היינו בחתונה אבא, לא היה בחתונה. חתונה בלי אבא.
היחידי שמטפל בו היום זה הוא. נהיה חולה, קיבל אירוע מוחי, הוא לוקח אותו, הוא מטפל בו. לקח אותו לרופא עיניים, לא ראה אותו, בוא ניקח אותך רופא עיניים, לקח אותו, שימדוד לו משקפיים חדשות. על השם, התברך שמך, איזה אלוה טוב אתה, רק אנחנו רעים, לא יודעים להגיד לך תודה, לא יודעים. לא יודעים להגיד לך תודה, מה השם הביא עליך, תקבל בשמחה, תקבל בשמחה, אני מביא לך רק טוב, אני לא עולם לא אביא לך רע, אומר השם, לעולם לא. אני לא אביא לך רע, אומר השם. לא אביא לך רע. היה אצלי אחד, הבן שלו, קריאת ספר באו עליי. הבן שלו הכיר בחורה, בן ישיבה הבן שלו, אבל הכיר מישהי בכותל, לא משידוך, בחורה דתייה. גדולה ממנו בעשר שנים. אוהב אותה. אמר הרב, איתה אני מתחתן, לא מתחתן איתה, אני נהיה חילוני. וואלה, דיברנו איתו, תשמע, לא תקל לך מישהי בגילך, אני אוהב אותה, רוצה להתחתן איתה. טוב, זהו, ניסינו לדבר איתו, לא, זה רצון השם, נגמר הסיפור, די, חלס. תיקנע, לא, אבא לא נכנע, הלך לרבי דוד, הוציא עליו חרם, הוציא חרם על הרבנים. וואי, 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 וואי. מלא, מה אתה רוצה? זה לטוב, אוהב את הבית אשתו, חיים ביחד, שורים טהרה, שורים שבת, שורים... מה אתה רוצה? די, חלס, השם עשה את זה, הכל אתה עושה לטובה, השם. לא, לא מדבר איתו, החרים אותו, אתה לא הפה שלי, שבעה לך שבעה, שבעה לך שמונה. מה שבעה, מה שמונה, מה אתה? שכה, מה אתה בן תורה? מה למדת כל החיים בישיבות אתה? אתה 40 שנה מתנדנד מול הגמרא, מה למדת? מה הגמרא לימדה אותך 40 שנה? לא למדת שיש השם בעולם ומה שהוא עושה, עושה רק לטובה, לא למדת את זה. אז חבל על הגמרות האלה, תסגור אותם. מה אתה לומד 40 שנה? אמרתי לו. אתה לא למדת שהשם עושה רק טוב, זה לא למדת. אין לך בגמרא דבר כזה. בגמרא שלך זה לא כתוב. ניסית בדרכנו, עם לא הלך. זהו, זה רצון השם. מה השם הוא השם? הכל השם, נאו. איפה זה כתוב? מה? איפה זה כתוב? איפה לגמרא? כל דעבי רחמנה? גמרא אומר לעולם, יאמר אדם, קומזו לטובה, גמרא בתענית כפה אלף. כל דעבי רחמנה תו עביד, אמר רבי עקיבא, לעולם יהיה רגיל אדם לומר, כל דעבי רחמנה תו עביד, מעשה ברבי עקיבא, ברכות דווקא, 10 פעמים בגמרא זה כתוב. לעולם יהיה רגיל אדם לומר כל מה שהשם עושה רק טוב, רק טוב. איזה טוב השם, איזה טוב, איזה טוב, איזה טוב, איזה טוב השם, כמה טוב השם, כמה טוב השם, כמה טוב, כמה טוב, טוב השם. תודה רבה לך השם יתברך על הבעיות שהבאת בחיים. תודה רבה השם יתברך על המניעות שהבאת בחיים. אצלי יהודי אחד, פיתרו אותו מחברת חשמל, עבודה טובה חברת חשמל. בא אליי, אומר לי, הרב, אכלתי אותה, התחצבתי לבוס, פיתרו אותי, מה? הייתי קבוע, הייתי זה, הייתי זה, חשמל בחינם קיבלתי הכל השם. איזו עבודה טובה הייתה לי. תרי. רק תגיד תודה. מה אכפת לך? קבל את זה באהבה. תלך תהיה חשמלאי בינתיים ככה, איך אומרים, תעשה שקעים בבתים של אנשים, תעשה. תתפרנס, ורק תגיד תודה השם, תודה לך שפיתרת אותי מחברת חשמל. שמע לי, בא לי שלשום, אומר לי, הרב, התקשרו לי מחברת חשמל, רוצים שאני אחזור. אמרתי לו, חברת חשמל התקשרו, אומר לי, כן. חברת חשמל התקשרו אליך, כן. רוצים שאני אחזור, אבל מיידי, מיידי רוצים שאני אחזור, מיידי. אתה בא השם או השם.
אבל הם לא תשמעו, אני לא יכול בנצל, אני צריך בנצל להתפלל, אני צריך למצוא משהו שהיה מוקדם בעבוד. טוב, טוב, נסתדר איתך, רק תעבור, רק תעבור. אומר, אני אומר לכם, קורא לכם רבי לוי יצחק ברדיץ', אתם יודעים מי זה היה רבי לוי יצחק ברדיץ', רבי שרבי לוי יצחק ברדיץ', דקו לי את התפילין שלי מהיר, הן פסולות, מול מקומות לא תפילין שלהם, הבתים שלהם אנחנו חייבים לבדוק את התפילין פתאום נפסל, רבינה. אז איך שרבי לוי יצחק ברדיץ' הוא היה מטלטל, בדקו לי את התפילין, נפסלו לי. סבל, הוא מטייל, תורה, כל מיני מקומות. אבל אם עד ברדי, הוא אומר, מימי חובה על יהודי. מיום עומדי על דעתי, אף פעם לא ראיתי דבר. מימי, לא ראיתי חובה על יהודי. תללו קודש, איננו לראותם, אומר רבי שלום מרדוס. מלתק לנו את חוש הראות, להפסיק לראות רע. כל המטרה של הנרות אלו, שנפסיק לראות רע. נתחיל לראות טוב. תפסיק לחפש את הרע אצל אנשים. אוהבים לחפש את הרע, כמה אוהבים לחפש את הרע, אנחנו. מחפש את הרע. נראית טוב. טוב, לך נראה את שלום אחיך. הוא אומר לו, יעקב ליוסף, אתה טועה, אתה רואה את הרע באחים שלך, מביא דיבתם רע, לך תראה את הטוב שלהם, תפסיק כבר. השיבני דבר, תחזור בתשובה כבר. לך נראה את שלום אחיך. לא, לאדם אוהב לראות את הרע בעוזר שלו, לראות את הרע בשותף שלו, לראות את הרע בגבאי, לראות את הרע בחבר שלו, לראות את הרע ברב. כמה אנחנו קשים להימשך אחר האמת, כמה טבעי שאומר חובת לבבות וקשים אנחנו להימשך אחר האמת. כמה אנחנו לא רוצים את האמת, לא רוצים את האמת, רוצים לעבוד את השם בשקר, בשקר. כל המטרה של הנרות, אומר רבי שלום מרדוס, תקן את העיניים שלנו. שנפסיק לראות רע. מתחיל לראות הטוב. אז הוא אומר רבי לוי, צריך להיות מימיו, לא ראיתי חובה על יהודי, מימי לא. זה מה זה יהודי שאף פעם לא ראה דבר רע על יהודי אחר. זה אברהם אבינו, זה מה זה. בחיים לא ראיתי רע על יהודי. אפילו יהודי רע אחד אוכל בתשעה באב, אמר לו, בטח אתה חולי, אמר לו, לא. ושכחת היום תשעה באב, אמר לו, לא שכחתי. אומר, תראה השם, אפילו שהם אוכלים בתשעה באב, הם מדברים אמת. לא ראיתי רע על יהודי, תמיד ראיתי את הטוב אצל יהודי. רק הטוב ראיתי. אפילו אוכל בתשעה באב, הוא מדבר אמת. תראה איזה יהודי טוב השם. הגויים פיהם דיבר שווי, מנה ממישהו. תראה, יהודי מדבר אמת. אז הוא אומר רבי לוי יצחק ברדיצ'ו, הוא אומר, מבטיח לך השם, השם מבטיח לך. ואם יאמין שיש בזה טובה גדולה, ומקבל בשמחה, ומאיתו לא תצא הרעות, כי אנחנו משגם זו, בתחנית כפה א', אנחנו משגם זו, לוקח מזוודה יהלומים למלך, שמו לו עפר, הוא אומר, אם השם שם פה עפר, הכי טוב. דחילק, אתה הולך למס הכנסה, עם מזוודה מלאה עפר, אתה מה יעשו לך? מי אם השם שם? אין בעיה, נזרוק אותך לכלא, עוד שלושה ימים תולים אותך. זה גם טוב, נמות, מי אמר שזה רע? גם טוב, טוב. על השם, ניצחת אותי. נביא את אליהו הנביא,
הולך ואומר להם, תשמע, זה נשק ביולוגי, זה לא סתם עפר, זה נשק מלא חיידקים, זה זרוק אותו על האויבים שלך, תראה, כולם מתים. אמרו, בוא נבדוק, מה קח, תבדוק, יאללה, תעשה כמו אסד, תפיל עליהם פצצות ביולוגיות, כימיות. הפיל עליהם, באמת מתו כולם בשנייה. מילאו את המזוודה, יהלומים, שלחו אותו בבית, כבוד גדול לפה. כי אם אתה תתמיד להגיד, זה רק לטובתי, זה רק לטובתי. איי, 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 איי. הבעל שם טוב הקדוש כותב, אומר הבעל שם טוב הקדוש, כל זמן שאדם באמונה גדולה שכל תנועה זה אלופו של עולם, הוא בוטח בהשם שהוא לטובתו, אי אפשר לחול עליו שום עונש. אם לא בהסתלקות האמונה ברגע, אז יחול עליו העונש. לא משנה מה גזרו עליך בשמיים. אומר בעל שם טוב, אם אתה כל הזמן באמונה שמה שקורה איתך זה רק השם ולטובתך, שום עונש בעולם לא יתקרב אליך. כי אמונה זה וטו, זה וטו על כל משפטי השם. יש נשיא ארצות הברית ויש סנאט. סנאט מחליט משהו, נשיא ארצות הברית מבטל את ההחלטה. למה? יש לו זכות וטו. אם אתה חי אמונה, יש לך זכות וטו משפטי השם. ותתקן ותאשים ותקלם, עכשיו תקבל עונש על כל העבירות שלך. אחד אמר לי, הרב, כל מה שאני מספר לאשתי, נגדי. מספר את שמי, זה פלוני עשה לי ככה, בטח, מגיע לך, מגיע. הוא אומר, וואלה, זאת היא האויבת הכי גדולה שלי זאת. לא רוצה לספר לה כלום יותר, די, לא מספר לה כלום. לא, אתה תספר לה ותאמין שזה השם. יוצא לך. אין לך טעם. זה רק השם. אתה בגעת בשם, היא נגדך. לא משנה מה אני מספר לך, האוטובוס ברח לי, מגיע לך, מגיע לך. ארגון, איזה מילה, משהו, מה? וואי, מסכים. נגדי. זכה, עוזרתו, לא זכה, מנגדתו. לא זכית, אבל אתה עצת, הכל בשמיים, הכל השם. מי שחי אמונה, חי אמונה. שום עונש בעולם לא יכול לחול עליו. שום עונש. למה אתה חי אמונה? אתה בטוח שהכל זה השם וזה לטובתך. אתם מבינים? מה עושה יצרה? אמרנו, בואו תלמדו הכל, רק תלמדו אמונה. הכל תלמד. תלמד שור שנגעת פרה, תלמד קצת קוראים קריאת שמה, הכל תלמד. אתה תלמוד הכי עיקרית, דבר הכי חשוב בחיים תלמוד. לא, לא, זה לא צריך. זה לא צריך ללמוד. איי, וואי, וואי. אז אומר רבי לוי יצחק ברדיצ'ה, אומר הרב הקדוש, ואם אדם מקבל בשמחה בנחת, ואומר כל דעבוד המתב עביד, ויאמין שיש בזה טובה גדולה, בזה ממתיא כל הדינים מעליו, והופך אותם לרחמים, ובזה מעלה את כל הניצוצות בסוד המוציא לך מים מצור החלמיש, כי מים מרומז על חסדים, וצור הוא לשון תוקף ודינים. וזהו המוציא לך מים, כלומר חסדים מצור החלמיש, כלומר, מהמשפט שבא עליך, לסוף יתהפך לך לטובה, על ידי מחשבתך התאורה והנאמנה, שאתה מאמין בו יתברך שהכל לטובה. ובזה אתה מורה ועזה ועצומה על השם יתברך. וזה הביטחון והאמונה. בא מישהו, טבע אותך. מה עשיתי לך? הכל לטובה. קבל בנחת, בשמחה. השם, רק טוב המשפט הזה יעשה לי, רק טוב. הולך שמח על המשפט. חכה כבר למתי המשפט.
שורק. וואי, משפט, וואי, המשפט הזה, משפט, לא יכול להירדם בלילה. נחת, שמחה. השם, אתה עושה רק טוב, אתה עושה. אתה לא עושה לי רע. הכל יתהפך לך לחסד ורחמים. המוציא לך מים מצור החלמיש. זה חנוכה, רבותיי. 7-5 כבר, אתם לא אומרים לי, אבל הם חכים לי. זה חנוכה, בחושך תרקוד לי, אני רוצה לראות, אומר השם. מצוותה שתשקע חמה. אין שום חג כזה שרק בחושך חוקדים. כל החגים שלנו ביום תתקע שופה, ביום תור שבסוג. בעצם היום הזה. רק חנוכה, אני אלך חושך, אני רוצה אותך רוקד. יאללה, תדליק, תתחיל לרקוד. מה נרקוד? תעשה מעוץ רשועתי, יוונים, יוונים. למען נזמך כבוד. תזמר לי, תזמר לי, תשאיר לי. ולזמר לשמחה עליון. ולהגיד בבוקר, בבוקר חסדך, ולהגיד לרקוד, ולהגיד בבוקר חסדך, ולעדך בלילות. תעשה השם, אם אתה חי אמונה, שום עונש לא יבוא עליך. לא שלך, שום עונש בעולם לא יבוא עליך. אבל אומר הרמב״ם, כשהשם רוצה להעניש מישהו, עת לעשות להשם, פרו תורתך, מביא לך ניסיונות שתאבד את האמונה שלך. פתאום בן שלך, פתאום אשתך, פתאום הגבאי, פתאום למה שתאבד את האמונה. כמה תתחזק באמונה. אריה, אריה, אין, אני מאמין בך שהם הכל לטובה. אין רבנו שג, שג, צעק רבי נחמן. אין ירוש, אל תתייאש, הכל לטובתך, אל תתייאש, הכל לטובתך. צריך לשאוג את זה, לשאוג. אין שום דבר לרעתי, הכל לטובתי. ברך שמו השם. יהיה לנו חג שמח בעזרת השם. חנוכה זה יהיה לנו אמונה בלב.